Hey, vậy của nó mà về về nó biết đó mình nó sẽ đi sẽ đi về tiếp tục cái đó ở về anh à ôi là muốn đi là sẽ sao phải anh này nó sẽ đi là nên nếu hai nếu số chương trình mà ta exam chưa có tới đó có khoảng sáu trăm mét tập kỳ là as can Ok, lời kết thúc và làm sao đó. אז כמה מילים רגע על הקהילה, על מה היה היום, ואז רק כמה דברי פתיחה ומה אכפת שם יותר. אז קהילה, למי שלא מכיר את הקהילה שלנו, זאת פה הקהילה, בעיקר בפייסבוק, מעל 2,800 איש כבר בתוך הקהילה, במיוחד גדלים לאחרונה, מי שלא שם עדיין מוזמן מאוד להצטרף, יש לנו מיטאפ חודשי, יש לנו את הג'נרל קלאב חודשי, יש לנו פעם, פעמיים בחודש גם איזשהו תרדיף לנייטלארז. מבחינת אירועים, חודש, אז כבר חודש די בסיומה, אז יש לנו דברים אחד ב-27, תגיד נייט ליינרס, לפני שקורה בזום, אז בואו נפנים. בכללי, כרגע אנחנו מאוד מנסים להיות בצמיחה, וכרגע אנחנו עושים ספונסרים, אז אם חברה שלכם מעוניינת להיות ספונסרית של הקהילה, תבואו ותעלו את זה אצלכם, יש פה לינק לטופס, או תדברו איתי אחר כך. אנחנו מאוד נשמח כדי להצמיח את הקהילה ובכלל לעודד כל התחום של NLP בארץ. בכללי, עוד דברים שכדאי שתכירו, שתכירו, אז יש לנו את הקבוצת וואטסאפ של חיפושי עבודה, יש לנו קבוצת וואטסאפ של Team Leaders, אם אתם Team Leaders של NLP, תזמנים להצטרף, פשוט לחפש את ההשטג הזה בקבוצה, וחפשים גם עוד עוברים המיטאפים, אז מוזמנים עוד לבוא. עוד רגע, אז טל רומי מהתוכנית הלאומית, לא, לא, טל מהתוכנית הלאומית, לא רגע, גם קצת מהתוכנית הלאומית, ובואו גם בטח על רוביקס, שתודה גם לכל גם לרוביקס על הרוח, ותודה גם ליאור, כן, זהו, סליחה, לא השארתי לכל מיני דקה, תודה גם ליאור מכל השאלה, אז תודה רבה, אני אשכח את זה, רוביקס, ואז גם מילה, אני רוצה לדבר על ההצעה שלהם, דאטה סרטי עברית וזה, ולא לעשות את ההרצאה שלו על אינפורמיישן אחרים, טוב, אני מנס את זה, אני אתן להם להגיד לכם את זה. זהו, רק אגיד שכבר יש לנו תמיד הפרדה בכלל, אני עם 17 דיוקים, אני אמרתי. אז אני מקווה שאני אתראה גם שם. זהו, טל. או שכל מיני רוס, צריך לדעת מה אתם רוצים להאמין. רגע, תן רק שנייה אחת. זה על הגדול זה קדימה, הקטן זה החוץ על הגדול, הוא לא הולך לשום מקום. רגע. זה? אתה לוחץ. עד שזה יסתדר, בואו נתחיל אנחנו. אני קוראים טל גבע, אני מנהל את תוכנית הלאומית הלאומית, את החלק של מפת, אם יסתדרו השקופיות, יותר טוב ממה אני מדבר. כל הסיפור של התוכנית הלאומית התחיל בערך לפני שנתיים. התכנס פורום שנקרא פורום תלם, בראשות דוקטור אורנה ברי. פורום תלם זה פורום שקם במשרדי ממשלה, שמאחרים גם סביבה, וקיים תוכנית עבודה. מסכימים על תקציב, מקבלים את חלקו מהאוצר, הם מתחילים לעבוד, וזה בכלל נפתח. הנה, בבקשה. ועכשיו תקשיבו שלו. זה עובד? כן. פורום הסכים על תוכנית לפיתוח AI הלאומית. לתוכנית הזאת היו ארבע רגליים. רגל אחת שמובילה את המועצה להשכלה גבוהה
זה רגל של מעיון אנושי בצד ימין למטה. הרגל הזאת היא עוסקת בעיקר בתוספה של מחקרים, תוספה של תקדים באקדמיה, ניסו לפתח את האקדמיה בישראל. זאת שמעליה זה הרגולציה, הכוונה פה לרגולציה מאשרת. תחום ה-AI, בטח תחום הדאטה שבו נתקל בהרבה מאוד מחסומים של מה מותר לעשות, מה אסור לעשות, הכוונה בישראל לעשות רגולציה מאשרת שתקל על אנשים לעשות פרויקטים לסוף דאטה, כל מה שקורה כרוך בזה. הרגל בצד ימין למעלה, ימין שורי, האדומה זה ה-HPC, High-Power Computing, פרויקט שהוא זוכר גם כן לתקציב יחסית גדול, ואמרתי את זה שתי הרגליים השמאליות קצת יותר גדולות מהמדיניות. והרגל הימנית תחתונה זה NLP בעברית וערבית. המימוש של הדבר הזה מתבצע בערך חצי חצי בין מפאת ורשות החדשנות. מה זה מפאת? מפאת שייכת למשרד הביטחון, מרכז לפיתוח אמצעים ותשתיות. מפאת היום החל מדברים כמו כיפת ברזל, יש מחלקה שמתעסקת גם ב-AI. אני עובד עבור המחלקה הזאת. וכל התוכנית על כף יד אחת. אני מסתכל דווקא מסביב, אז יש כל מיני תחומים של הסברתיות, הסברתיות ספציפית ל-NLP בעברית, כל הנושא של רטריבל, מחזור, שיושב מעל NLP, קצת אם אפשר לדבר על עיבוד בקצה, אבל בואו נסתכל מה שבעיניי לפחות זה המיין ביף, נסתכל על זה מלמטה למעלה. אז בחלק התחתון יש לאסוף הרבה טקסט, ויש לנו מפעל ענק שאוסף מיליארדים של משפטים. אז אנחנו מנסים לעלות לפחות סדר גודל אחד מה שמוכר היום, גם בעברית וגם בערבית. עברית זה סיפור קל, ערבית סיפור יותר מורכב, כי ערבית יש מלא סוגים של ערבית, אנחנו כמובן בערבית ישראלית. תימנית פחות עוזר לנו. ניקוד, זוטיוב, כל הטקסט הזה צריך לעשות לנו דאטה. צריך לנקות אותו, זה חתיכת העבודה משל עצמו, ולעשות, אנחנו עושים הרבה מאוד פרויקטים של פיתוח של דאטה סטים, על אחד מהם יאמיר, תכף אספר. אנחנו גם הולכים לעשות מודל ענק, הרבה יותר גדול ממה שאתם מכירים היום, ומעל זה יש שכבה שלמה של אפליקציות. אנחנו עוסקים עכשיו למשל בתרגום, רוצים לנצח בתוך חצי שנה את כל מי שעושה היום תרגום, תרגום מעברית לערבית וחזרה. בסדר גודל משמעותי, מתעסקים למשל עם STT, כל מיני דברים שהם לא רק המודל, אלא כל מיני אפליקציות שאתה יכול לבנות עליו. מודל לדעתי, שכחתי את זה, תודה. זה אנחנו, אני שכחתי ופשעתי ולא הוספתי פה את הכתובת שלי. אני פה, מי שרוצה לדבר איתי, קודם כל הכתובת מייל שלי הכי קלה בעולם, זה טל את מפת נקודה AI. נורא פשוט, יש רשימה שלמה של דברים, אגב שחלקם גם החבר'ה פה עשו עבורים, יש אתר שיש לנו, יש גיטה, יש אינדקס, שלא מוזמן, אינדקס, שלא מוזמן מושק וגם מכיל מידע בעברית וגם בערבית, ואני מעביר את השרביט לכם. להעביר מצגת? זה עכשיו נקרא. אוקיי. טוב, שלום לכולם, אני מרגיש שאתם מראה באמת, זה כמו טקס באוסקר או משהו כזה. אז אני רוצה להתחיל בקצרה, אני רוצה להתחיל בקצרה וגם בפילה, ואז נדבר על למה נצטרכנו כאן היום. אז אני אמרתי, כאן אני בשוק הדברים, נכון גם נעשה בקטורט ב-NLP ובר אילן, והשני יועץ בכיר, כאן כל הזמן נמצא איזה שאלות, אני עובד בתחילות הלאומית ואני מעץ בתחילות הלאומית, את העבודה הזאת, כמו שאומרים שמחורי כל גדול מפתח יש אישה, אז מחורי כאן דוקטורל מפתח יש מישהו שעושה כל העבודה. אז השותפה שלי זאת אילה, שהיא פרודקט מנג'ר שמתעסקת בכל תמונה בלתי בווב סקאם, היא גם מסטרנטית לבלשנות, אז היא בינה בסיפר ביותר ממני, והפרודקט הזה הוא בעיקר הצלחה שלה, אני עזרתי מסביב. אז מה עשינו? עשינו פרודקטים שגם הפך לאיזשהו מודל, של 300 אלף שאלות ותשובות בעברית, ולפני שנסביר איך בדיוק עשינו את זה, בואו נתחיל מזה, בואו נתחיל מזה. תחץ רגע. בסדר, זה פשוט שזה מפנית זה איזה מזה.
אז לפני שנדבר על התוכן של איך הצלחנו את הדאטה הזה ולמה חשוב שהצלחנו את הדאטה הזה, אני רוצה טיפה לדבר על המשימה שנקראת QA. ראיתי שיש כאן אנשים מכל הקשת של עיסוקים ב-NLP, אז אני אסביר קצת את המשימה שאחרי לא לפתוח. אז מילה תדבר על איך הצלחנו את הדאטה, ואז אני אדבר קצת על דברים העניינים שעשינו עם הדאטה הזה. אז מה זה אקסטרקטיב QA? המשימה מוגדרת כאוסף של טקסט ושאלות, זה הטקסט וזה השאלות, והמטרה של המודל זה למצוא את התשובות לשאלה בטקסט אם השאלה הזאת קיימת. למשל, אם אני שואל שם של European Union Agency for External Data Security והדבר הזה נמצא בטקסט, אז התשובה של המודל צריך בעצם למרכז לי בטקסט להגיד לי את ההתחלה והסוף של הספן אם התשובה נכונה. ומצד שני, אם אין תשובה, למשל, who left Russia as ta-ta-ta-ta-ta, אז אין לה דבר הזה תשובה בטקסט, ולכן אני צריך, המודל צריך לפנות שאין תשובה. איך הוא עושה את זה בדיוק? נדבר קצת יותר מאוחר, אבל זאת המשימה עצמית. אוקיי, אז המשימה די מגניבה, נכון? וחוץ מזה שהמשימה מגניבה די לדבר, לא יודעת שיש כל כך הרבה לחיצות. חוץ מזה שהמשימה עצמה נחמדה, אז יש לה הרבה שימושים. והשימוש הראשון, השימוש האקדמי בעצם של המילה שאלת, זה כדי כמה אנחנו יכולים להבין שפה. כמו שאנחנו בודקים בכיתה ד' ומלמדים, נכון, זה מאוד מעניין ספר שיש בכיתה ד', אז כמו שאנחנו בודקים בכיתה ד' ובאמת מבין משהו קורה על פי זה שאנחנו עובדים לשאלות, אז פה דבר אנחנו נכנסים למידה שלנו. ואני חושב איתם שבעצם, אם אני יכול לענות על כל שאלות על חלקי טקסט, בעצם אני יכול מבין שפה. זאת הייתה השאיפה המקורית של המסיבה הזאת. בפועל זה הרבה יותר מורכב, אני מודה לשקול את הצורים בין, שהבואים נכנסים למקום, אבל המסיבה הזאת משמשת כאיזשהו בנצ'מארק של כמה טוב אנחנו נראים בשפה, בגלל זה כמעט אני מעריך את הבוטרים. זו מסיבה קצה מאוד חשובה, אני מניח שרומחים כאן מהתעשייה, היכולת של לענות את שאלות באותו שאלה של לקוח שלי בטקסט שיש לי, זה יכול להיות מאוד חזקה. לכן אם אני יכול לעשות את זה, אני למשל יכול לעשות חלק גדול מהאוטומציה של שירות לקוחות. נכון? כי אם יש לי כל המידע של החברה ויש לי מודל שיכול לענות את זה בצורה אוטומטית, אז בעצם עשיתי אוטומציה מאוד גדולה, ויש המון המון שימושים לדבר הזה. בנוסף לזה, בגלל שהמשימה היא כל כך גמישה, ובגלל שאני יכול לקחת, או המשימה מוגדרת ככל טקסט וכל שאלה, המשימה הזאת יכולה לשמש כסוג של מנוע להרבה מאוד משימות אחרות. זה לא יכנס לכל המשימות האלה כדי להעלות אותך למשל משימות של חלוץ השואל. וכמו שרואים כאן, משימה של חלוץ רלציות, של קשרים סלנטיים בטקסט, הרבה פעמים אפשר לפתור את המשימות האלה באמצעות מודל של QA, כמעט בלי לא נוסף, או מעט בלי לא נוסף, ואני חושב שזה בעצם נותן איזשהו מעניין ראשוני לשאלות האלה, בואו יש לה גם על זה לדבר, בעברית אין כמעט כלום. אז המשתבה הראשונה שלנו הייתה להתחיל משימה שהיא גם חשובה, כמו שאמרתי קודם, וגם מאוד גמישה שאתה יכול לשלוש לה הרבה משימות אחרות, כי להתחיל איזשהו כלים לתעשייה שהיא תוכל להשתמש. דרך כלל הרבה שאלות אתם יכולים לעצב ולשאול אותי, אבל תגידו לי בסדר כך. אוקיי, אז בואו נדבר על בקצרה על סוגים של QA. אז הדאטה סנטרי הכי מוכר של QA נקרא סקוואד. מי אתם מכיר את סקוואד שאני רואה כמה כאן? אוקיי, אז כולו כאן בעניין. הם סתם מעניינים לי כאילו אתם מביאים משהו. אז סקוואד זה בעצם דאטה סנט שנאסף על ידי סטנפורד בזור 2016, אני לא זוכר את מתי, והוא מכיר דיוק כזה שהראיתי קודם. בפרט, הדוגמה שהראיתי קודם זה דוגמה שנלקחה מסקוואד. חצו איך שיפורים לדאטה הזה, אבל זה הבסיס שממנו אנחנו עובדים. איך שיפרו את הדאטה הזה? אז בגדול היו שני כיוונים של שיפור. אחד, זה למצוא כל מיני ביאסים שיש בדאטה. מה זה אומר? תחשבו למשל, שאם בדאטה יש לי רק סוג אחד של אנטיטי מסוג זמן, ואני שואל שאלה על זמן, אז כנראה שהתשובה היא בהכרח האנטיטי הזה. כלומר, אני לא צריך להבין את הטקסט בצורה עמוקה, אני פשוט צריך למצוא את התאריך שיש בטקסט, ואני לא תדבר על זה עוד מעט בתרחיב, אבל בגלל כיוון אחד של שיתון, היה לייצר דאטה סטים שהם פחות סוספטיים על הדברים האלה, וכיוון שני היה לקחת דאטה סטים יותר מציאותיים. מה זה דאטה סטים יותר מציאותיים? מה שעשו בסקוואד, וזה גם מה שאנחנו עשינו פחות או יותר, אנשים קיבלו פסקה ושאלה,
סליחה, הם קיבלו פסקה, היו צריכים להמציא את השאלה ולמצוא את התשובה. אנשים ראינו שברגע שאנחנו נותנים לאנשים להמציא דברים, הם מציעים איזשהו קשר בין השאלה לטקסט, וכדי למנוע את זה, ניסו לקחת כל מיני שאלות ממקומות אחרים. אז שתי תמונות מאוד מוכרות של זה, זה אחד מהתשובה questions, שבואו לשים, שהם פשוט לקחו המון שאלות שאנשים מכירים בחיפוש, ואז תפרו להם כל מיני פסקאות ותשובה, וככה הם עוזרו את הדאטאסט. והדבר השני זה טריוויה קווייז, שבהתאם לשם לקחו שאלות טריוויה, ובאנו עליהם מודל. שאלות הדאטאסטים האלה הם ממש ממש נחמדים, היינו שמחים לעשות אותם גם בעברית, אבל ריסק קווייז הוא טמטה, אז עכשיו אני מחזק שאני מגדים. אז עשינו את זה במילה לספייק, שכמובן עשינו את זה למנה בכל הרייסים שיש, שהיה לספייק המקורי. אוקיי, אז חוץ מזה שלקחנו את זה בפעם ועשינו את זה בעוד שפה, אז לא עשינו את זה בסתם שפה, עשינו את זה בעברית, ועברית היא שפה ועתיקה, עם כל מיני פיוטים של עברית, אז אני מדבר על שבלון, אוקיי? טוב, לא יודעת מה שיש לנו מהצעה הזאת, אני חושב שזה לא טוב על זה, אני ממש אראה את המצגת של החיים. אז מי זה למשל, בגלל שהיא שפה עשירה מורפולוגית, כלומר אנחנו אוהבים לעשות כל מיני שינויים במילה ברמת המורפולוגית, למי שלא מבין, שאני לוקח את המילה בית, ואני רוצה להגיד שאני בתוך בית, אני אומר בא בית, נכון? אני אומר שקודם כל דבר עברית, אחרת זה המזר, אבל באנגלית אני לא אומר את זה, אני אומר in the house, נכון? כלומר, אני לא יודע, בעצם מתרגמת לו שלוש מילים באנגלית, שאני אומר שחלקכם מקום לא חשבתם על זה, אבל אם אני רוצה לדבר גם בסדר מסביב לדבר הזה, זה לא מקשה עליי לעשות את זה באנגלית, כי באנגלית לא יודע שאני צריך לבשל לסיים אותך, אז זה תשובה, אבל באנגלית לא יודע אם אני מסיים גם באנגלית, בית, בשביל מעלה, ואני לא יודע אם אני מתקבל. לא יודע למה, אבל זה זמן. נעסק טיפה. ככה שומעים אותי? כן? אז זה מתחיל מבית, אבל יש לנו גם מלא חיות בעברית, נכון? לפי זמנים, לפי משקלים, לפי בניינים, מלא חיות, וכל הדברים האלה מאוד מקשים עלינו להבין איפה מתחילה ונגמרת התשובה. זה מפריע לנו גם בחלק של התיאור, גם בחלק של לימוד המודל, כי המודל מתבלבל בבאנגליז האלה, ואותו עם זה גם בחלק של האבנואציה, נכון? כאילו, אם מישהו עשה משהו שהוא לא בגלל כל הגבול, אנחנו צריכים לדעת להתמודד עם זה, ואנחנו נדבר על כל הדברים האלה. מה קרה בעברית, ששוב עשיתי, רצתי לדבר מדי, אז כמו שאמרתי בהתחלה, אין כל כך דאטה סטים בעברית, ויותר מזה, יש הדאטה סטים שקיימים בעברית, עד כאילו פרשות שאני מדבר עליו עוד שנייה, הם דאטה סטים שמתעסקים בעיקר ברמה הסינטקטית והמורפולוגית של המילים. מה זה אומר? פחות או יותר מה שעושים בשיעורי לשון. קצת שונה, אבל בגלל אנחנו רוצים לדעת אם מילה היא פועל או לא, אנחנו רוצים לדעת את הפתרונות המורפולוגי של מילים. יש קצת מייל שזה משימה שיותר סמנטית, אבל יש לנו בעיקר משימות שמתעסקות בחוקיות של השפה, ולא במשמעות שהשפה מייצגת. ובעצם הדאטה סט הזה הוא דריסת רגל משמעותית, או אחת מדריסות הרגל הראשונות בתוך העולם הזה. סליחה שאני אקרא לכם את זה. יכול לקרב טיפה, כל טוב. זה מאוד מורכב. זה סופי. תמשיכו לתת לפי. בכל מקרה, התחלתי לדבר על זה שאחת המורכבות בעברית זה שאין לנו דאטה סט שמייצג סמנטיקה של מילים בצורה מאוד טובה, וזה הניסיון שלנו לעשות דאטה סט, אחד מהראשונים של זה באיכות מאוד גבוהה. אני חייב לתאם כאן דאטה סט שהוא הקדים אותנו, שנקרא פרשוט, שגם אסף שאלות ותשובות. יש לנו, אני חושב, שני יתרונות מרכזיים לפרשוט. אחד, היינו הרבה יותר כוח אדם, למעשה כל היוצרים של פרשוט יושבים כאן בדיוק בכיסא שם, אז תודה, והם גם עזרו לנו בזה. ובגלל שהיינו הרבה יותר כוח אדם, גם יכולנו לעשות דאטה סט שהוא פי עשר יותר גדול, וגם היינו יכולים להיות הרבה יותר מוקפדים בחוקיות, כמו שאילה תדבר על זה עוד מעט. אוקיי, אז עד כאן אני בינתיים, אני נחזור בסוף, ואילה. טוב, היי, אני אילה. אני כבר הציגה אותי את זה. אני לא אציג את עצמי, אני רק אגיד שאני ניהלתי את אופרציית הטיעון של הדאטה סט שלנו. אני אציג עכשיו את השם שלו, PQ, Hebrew QA.
ואני צריכה את הקליפ. אז בדרך כלל יש לנו 30,147 שאלות שנשענות על שתי מקורות טקסט של דומיינים, ויקיפדיה, דומיין אנציקלופדי, וגיק טיים, דומיין חדשותי טכנולוגי, במטרה לייצר איזושהי הטרוגניות. הלכנו לשני דומיינים שונים ולא במקום להתמקד באחד. אלה קצת נתונים מספרים על הערכים בוויקיפדיה והכתבות שהשאלות נשענות עליהם. אז אנחנו באמת השתדלנו להתפרס על מגוון כמה שיותר גדול של ערכים מפורטלים שונים שבעצם נבחרו על פי פופולריות כדי לא להגיע לערכים יותר מדי. וכתבות בגיקטיים לקחנו מ-5 שנים אחרות. מבחינת סוגי השאלות, אז אנחנו עשינו משהו דומה למה שעשו בספורט 2, וזה עוד יתרון נוסף על פרשוט, שמלבד שאלות פתירות שיש להן תשובה בפסקה, אנחנו גם אספנו במכוון שאלות שאין להן תשובה בפסקה, ובמטרה שמודלים ילמדו לא רק לחפש תשובה שיש, אלא גם להגיד מתי אין תשובה. הפרופורציות הן פחות או יותר 70-30 מתוך חיקוי של הפרופורציות בספורט. במדריך הטיוק שגיבשנו, אנחנו הצבנו שיטה לטיוק עקבי של טווח תשובה, ומדיגים נדרשו לסמן תשובות הישירות על שאלה. דוגמה על השאלה מי היה ראש הממשלה הראשון של ישראל, התשובה צריכה להיות ממש שם הישוב, דוד בן גוריון. תשובה של המשפט המלא, דוד בן גוריון היה ראש הממשלה הראשון, היא ארוכה מדי והיא נחשבת לא קבילה. זאת אומרת, התשובה צריכה להיות התשובה ולא המשפט שמכיל. חוץ מזה אנחנו גם הנחינו את המתייגים לענות תשובות שגם אם הן מינימליות הן לא יהיו חלקיות, דוד בן גוריון ולא רק בן גוריון, בהינתן שיש שם מלא. והנחינו אותם מתי צריך לחתוך מילות יחס, כאילו באופן כללי שיש מילות יחס אפשר לכלול או לא לכלול אותם בתשובה, אז במקרים מסוימים היה צריך להימנע מזה. זאת אומרת, שאלה כמו מה למד נעמת עם תואר ראשון, התשובה היא כלכלה ולא בכלכלה, צריך לחתוך עוד החוצה, ותשובות היו צריכות בעצם להיות מוספות בצורה הכי טבעית שאפשר, כמו שמדובר במסיבה שהיא אקסטרקטית. אילה, תקרבי אותי את המיקרופון. לקרב. אני בטרה ממה שקרה לך. אוקיי. מלבד הנושא הזה של צווח תשובה, דגש נוסף שאנחנו שמנו עליו באיסוף של השאלות, זה דגש כאילו להעלאת המורכבות ורמת הקושי של הדאטה, לנטרול כל מיני רמזים שטחיים שיהפכו את הדאטה לכזה שקל מאוד למודלים לגלות ברכות בתשובה. אז אחד הדברים המרכזיים ששמנו עליהם דגש, זה הנושא של שאלות צריכות להיות מנוסחות בצורה כמה שיותר רחוקה מהמקור בפסקה. יש באמת קצת נטייה כזאת בפורמט כזה, בשיטה כזאת שהיא לא natural questions, לנסח את השאלה בצורה דומה למקור, אז אנחנו הנחינו את המתייגים לנסח מחדש, להשתמש במילים נרדפות, פרפרזות תחביריות, ובמיוחד שמנו, השאיפה הייתה והדגש שלנו היה שהשאלות צריכות להסתמך על עסקים מורכבים ככל האפשר, עסקים לוגיים. ומתחילת התוצאות אז באמת זה מתבטא כשמודדים את החפיפה הלקסיקלית בין השאלה לפסקה, חפיפה לקסיקלית כוונה כמה מילים שנמצאות בשאלה נמצאות גם בפסקה. אז המצב של PQ, הדאטה סט שלנו שהוא בכחול, הוא יותר טוב מהמצב של סקווד באדום. זאת אומרת שכמות השאלות שהחפיפה בהן הייתה קטנה, היא בדרך כלל יש לנו יותר שאלות מהסוג הזה ב-PQ מאשר בסקווד, ואפשר לראות ששאלות שיש בהן חפיפה גדולה, אז
נמצאות באחוזים גבוהים יותר בספורט. אנחנו שאפנו להעלות את המורכבות גם של שאלות בלתי פתירות ברציונל שהוא בעצם קצת הפוך. כאן אנחנו הנחינו לתאג שאלות שהן, אפילו שהן בלתי פתירות, אז אסור שתהיה תשובה לשאלה בפסקה. השאלות צריכות להיות עדיין רלוונטיות ולעסוק באותו עולם מונחים ואותו עולם תוכן. אז אם למשל יש לנו פסקה על סוקרטס, שאלה צריכה לעסוק בסוקרטס ובפילוסופיה שלו, גם אם אין לה תשובה אמיתית בפסקה. חוץ מזה, אנחנו הולכים את המתגים לסמן תשובה שנראית מתקבלת על הדעת בפסקה, כדי לוודא בעצם שיש, כמו שאמיר נתן דוגמה בשאלה, שאלת מתי, אז אם אין לנו שום ישות שהיא תאריך או שנה, אז קל מאוד להגיד שהשאלה הזאת היא בלתי פתירה. אז כדי לאסוף שאלות שיהיה יותר קשה ללמוד מהן, אז אנחנו הנחינו את המתייגים, בהינתן נגיד הפסקה הזאת על סוקרטס, לא מצוין בפסקה הזאת מתי סוקרטס נפטר, זאת שאלה בלתי פתירה שהיא לגיטימית, ואפשר לשאול אותה רק אם באמת יש איזשהו ציון שנה בפסקה שיש, זה לא באמת השנה שבה הוא נפטר, והם היו מסמנים את התשובות האלה בתור מסיח כדי לוודא שיש איזשהו רכיב שתואם את השאלה, את סוג השאלה. בסוף גיבוש מדריך הנחיות אנחנו עברנו לשלב של בחירת צוות המתייגים. אז בשלב הזה אנחנו העברנו מבחן כניסה שהוא היה זהה באופי שלו למשימת הדיוק, פשוט תיוק של פסקאות, וסיננו מתייגים שבאמת לא הבינו את הנושאים האלה שעברתי עליהם עכשיו, לא סימנו טווח תשובה כראוי, לא הבינו את המהות של שאלות בלתי פתירות, וכאלה שהבינו רשלנות מאוד, כאילו טעויות הקלדה מרובות וחיתוכים של תשובות. אז בסך הכל את המבחן כניסה עברו 55% מהמשתתפים, והבקרה והניקוי של המתייגים לא נגמר פה, אלא במהלך הטיוב אנחנו המשכנו לעשות בקרה שוטפת ולמשב מתייגים, מתייגים שלא הטמיעו את המשוב בעצם לפה. אז בקרת האיכות שקיימנו במהלך הדיון הייתה, יצאה בסוף בערך 34% מהדאטה, שחלק שנפסל הוא הודות לכך שהבדיקה הייתה בעצם לא מדמית לחלוטין, לא אקראית. אנחנו התמקדנו במתייגים חדשים ובמתייגים שראינו לנכון אז שאלות ללא מילת שאלה, בדקנו באופן הרמטי. כשהתשובה מופיעה מספר פעמים במהלך הפסקה, אנחנו בדקנו שהיא סומנה במקום הנכון במשפט הרלוונטי. אנחנו בדקנו את החפיפה בין השאלה לתשובה מבחינה לקסיקלית כדי לבדוק שטווח התשובה הוא תקין, ובדקנו אם תשובות הם נחתכו באמת כמו שצריך מתחילת מילה ותיקנו אם היה צורך. אני אתן קצת דוגמאות לשאלות מתוך הדאטה ובעצם לטוויות האיכות שאנחנו חילקנו במערך הבקרה. אז השאלות מתחלקות, קיבלו שלושה סוגים של תוויות איכות. תווית של עובר סף, Verified, שזה שאלות שבאמת היה דמיון יחסית גדול בין הניסוח של השאלה במקור לניסוח של המשפט, שימוש באותו פועל ופחות או יותר באותו מבנה תחבירי. ושאלות שכן היה איזשהו שינוי ניסוח והתרחקות מסוימת זכו לתווית גוד. והנדיר ביותר שאלות שהן
היה בהם איזושהי הסתבכות על הסק שהוא מורכב יותר, זכו לתווית של שאלת זהב. אז יש לנו פה את הדוגמה של במערך המשחק, במצב של 1-0 להפועל, נשאר של יונה שטרן. יש לנו בעצם הסקה מתוך ייצוג מספרים מי הבקיע את הגול הראשון, ולכן השאלה הזאת זכתה לשאלת זהב. בסוף האיסוף ניקינו את הדאטה וערכנו ספליט לסטים, טריינינג, ולידיישן וטסט. כשבעצם הסטים של ולידיישן והטסט נבדקו באופן הרמטי. חוץ מבדיקה הרמטית עשינו, ערכנו עוד איזשהו שלב עיבוד על הסטים האלה של הוולידציה והטסט. סימון תשובות בשפות ש... בעצם המטרה שלה הייתה להעלות את הרובסטיות של הסטים האלה, וכמו שאני נתנו דוגמה עם בית ובבית, אז בעברית ובכלל על שאלה נתונה יכול לענות מנעד גדול של תשובות לגיטימיות, וזה יכול להיות תשובה שכוללת או לא כוללת מרכאות, מילות יחס, הערות סוגריים. אז אנחנו בעצם אספנו באופן הרמטי ב-100% מהשאלות מתוך הסטים של ה-validation והטסט את התשובות הנוספות כדי לוודא שכל התשובות הלגיטימיות מסוממות. עכשיו אני מחזירה אליך לדבר עליו. שאלה, כמה מתייגים היו סך הכל? זה השתנה בין ויקיפדיה לגיקטל, אני מדברת פה מזיכרון מעורפל, אני חושבת שבויקיפדיה סך הכל תייגו קצת פחות מ-40, כמעט 40, ובגיקטל יותר כיוון ל-15, אבל זה הכל מזיכרון, כאילו. אולי מאפיינים ולפעמים קצת להבדיל בעסוקם. לא, זה היה מתוך פלטפורמות של קווטסורס פרוליפיק, והקריטריונים היחידים היה עברית שפת אם, מגדיר את עצמך כפלואנט בעברית, והם היו גם מרחבי העולם, והם היו צריכים פשוט לעבור את מבחן הכניסה שלנו בהצלחה. אני חושב שאלה מחכה לי. אני מתחת נפה בין השאלות למתרגים השונים, ואם כן, איך החלטת מה התשובה לפעמים? אם תכף נפעל, היו לנו שאלות דומות, זאת אומרת, כאילו, יש פעמים שאותה פסקה נפלה על מתייגים שונים. אם היו לפעמים שאלות דומות, אבל שהן לא לגמרי זהות ברמת הקו, אז מה טוב, זה דווקא עוד, כאילו, גם הופך את הדאטה לרובסטי יותר באיזשהו אופן. אבל שאלות כפולות, אנחנו הקפדנו למחוק את השאלה המיותרת כחלק מהניקוי של הדאטה סט. טוב, אז נראה שאנחנו טיפה חייבים הזמנים, זה מקצר, אבל יש לי כמה דברים לגבי להגיד. אחד מהם שאני אכנס אליו משפט כושר הזמן זה הווריאציה, או חמישית כמו של הווריאציה. אז בדרך כלל משתמשים באופן שזה קצת שונה מהאופן שאתם מכירים את הקלסיפיקציה, כדי לעשות הערכה באופן של כמה התשובה היא טובה. אבל אנחנו יכולים לראות שהמטריקה התיאורית של אופן הוא מאוד מאוד קשה מאיזשהו מתקנים במילן, וגם יש לו את המילן לסנגרטי וסנגרטי, המדד הוא מתאים לאפס. זאת אומרת שהתוצאות שאנחנו רואים שם דברים, אולי הסקלפי מיטל, עצים במילן חדש, שלא קודם שם אנחנו הוא מיוצר, אבל בגדול, הוא רואה לא מסתכל במיוחד על המקרה של המילים, ולכן אתה מבין שזה תוצאה שאתה הרבה יותר פגיעוני ממה שבני אדם לא רואים. כן, סליחה. אז זה המדל שלנו, וכמובן בהגדה הזה, שמש לגן במקד הזה, גם בטרן וזק מיל, שזה המדלים הטרדישונל, מסורתיים שמשתמשים בהם, ואני רוצה להראות לכם כמה דברים מעניינים, ואז אני אעשה. אז דבר ראשון, אתם רואים כאן שני דאטה סטים שעשינו להם את האבלואציה, כלומר כל המודלים האלה התאמנו לדאטה שלנו. פעם אחת עשינו אבלואציה על פרשוט, שזה הדאטה
הקודם שלה, סליחה, עשינו, כאן עשינו את האבלואציה על, על הטסט של פרשוט, אבל כאן זה מודלים שהתאמנו על פרשוט, וכאן זה מודלים שהתאמנו על הדאטה שלנו, ואנחנו יכולים לראות שהדאטה שלנו משפר גם מבחינת, גם כי יותר גבוה וגם כי יותר מוכפל, וגם כשעשינו גם סמפלים של הדאטה שלנו, של פרשוט, עדיין קיבלנו תוצאות יותר טובות, נחמד, אבל לא כזה מעניין. מה שכן מעניין כאן, זה אחד, אתם יכולים לראות כאן שני מודלים, א' ברט וא' ברט ג', שזה הייתי אומר שני המודלים בוגרי השפה הבינלאומית בעברית, ואתם יכולים לראות שלמרות שא' ברט ג', אמור להוציא תוצאות יותר טובות מא' ברט, שזה מה שהוא עשה במסיימת סינטקטיות, שזה מה שעשה להם בעברית ובזמן פרץ, הוא מגיע כמעט יותר תוצאות כמו א' ברט. כלומר, המודל הזה שהמודל יותר טוב ויותר חדש, מגיע לתוצאות קצת פחות טובות מהמודל היותר משם, וזה מראה לנו ששיפור במסיבות סינטקטיות לא בהכרח מתרגם למסיבות סמנטיות, שזה מעניין. יותר מעניין מזה, מודל מולטילינגואל אנברט, שזה מודל שומר על מעט מאוד עברית, ובכלל לא מכוון לימוד בזמנות שלו, מקבל תוצאות יותר טובות משני המודלים. זה אומר שוב שהבדלים מהאמנה הסמנטית יש חשיבות מאוד גדולה לאושר הלימוד, לא רק ברמת כמה תוצאות לימוד המודל ראה, אלא כמה אושר שפתי המודל ראה בכל מקרה, וזו תוצאה שלא מפתיעה לדעתי. שתי התוצאות האלה זה מפתיע, וזה מעניין. מעבר לזה, ואולי זה כבר אתם מכירים, אם אתם שיחקתם עם צ'אט ג'י פי טי, אמרנו כולם, כאילו כולם מדברים במודלים האלה, בין כולם הם טובים, וצ'אט ג'י פי טי ממש ממש גבוה במשימות האלה, כן, מקבל תוצאות ממש ממש נמוכות. אז אני אומר שאתם יודעים, יש כמה שבועות של שיפור בעברית, אבל עכשיו אתם יכולים להגיד גם אם יש לכם גם כדאי לעשות את זה. סליחה? לא תרגמנו, השתמשנו על שעת, סליחה? לא תרגמנו, השתמשנו בזה איזיז, שעושים תרגום זה מעלה בקצת, עושים את זה יותר מגדולים, ועדיין משמעותית פחות או מהתקציבים. פשוט כאילו נגמר לנו כסף, סלם כסף לעשות דבר הזה, הייתה שאלה מקדימה. איך עשיתם אבלואציה לצ'אט ג'י פי טי שנראה את זה? אני אומר לתשובה, השאלה הייתה, תודה, השאלה הייתה, לא חסר אבלואציה לצ'אט ג'י פי טי, אז אנחנו נקשיב להגיד את התשובה שלנו, ואנחנו אומרים לו, פעמים נסתם יותר הפרס, והוא צריך לעמוד בצ'אט ג'י פי טי. תודה רבה, תודה אז יש כאן שאלה טובה, שכאילו, זה בעניין של אופן סטורט על זה בסוף, כי כל המודלים האלה הם עושים איזשהו פיינטון לדאטה ספציפית וצ'אט ג'י פי טי. אני חושב שיש כאן, המילה פה היא לא בהכרח כאילו, תלכו צ'אט ג'י פי טי פחות טוב, אלא להעריך שלוקחים מודל פרי-טריינינג שהוא מאוד מאוד גדול, ועדיין לא משתפר למודל שעשה פיינטון, ותודה על ההתמדה. עוד שאלות? כן. אם מסכים מיוחד, מה שאמרת על אמבר, כאילו יש סמנטיקה נגיד מרוסית לעברית או משהו כזה. נראה נורא מוזר, רציתי אם בדקתם את זה אולי, אולי במקרה בעברית יותר, נגיד אולי היה במקרה שמודיעים מודל רוסי, האם גם שם אמבר יותר טוב מאשר המודל הרוסי מלא רוסי. אז זו שאלה תשובה, זו שאלה טובה שהתשובה לה היא די ארוכה, נראה לך מאוד בקצרה, שהיתרון שאני חושב שאין דרך מביא לדבר הזה, שהוא אומן פשוט על דאטה מאוד מאוד רחב. למשל, ויקיפדיה האנגלית זה מקור מידע מאוד מאוד עשיר, שגם שהמודל בעברית הוא ויקיפדיה בעברית, זה משהו הרבה יותר מצומצם. כלומר, זה מודל שאם אני מסתכל על הידע האומן שיש לו למשל, הוא הרבה הרבה יותר גדול. אז זה הגיוני שגם אם הוא לא מותאם לעברית, הוא כנראה יהיה הרבה יותר בנוי להתמודד עם שאלות נגיד ש... למשל, כן עכשיו, ידע לעולם זה המון המון דברים, ואני אעצור כאן ואם אתה רוצה אפשר לדבר עם יום בסדר, כן. לא שאתה נושא של מה שאמרת? קיצר. אז השאלה הייתה, האם בניתוח של התרגום עשינו, האם באבולוציה של התרגום שלי נפלא כאן, האם עשינו איזה אנליסיס של איפה שהוא טוענס? התשובה היא לא. וזו הייתה דגימה דגמית של כאילו לקחנו לדעתי 30 שאלות, בדקנו וראינו אותו ולא התקדמנו עם זה הלאה, זו שאלה מעניינת, האמת היא
לא בטוח כמה זה שהיה מעניין, כי צ'אט ג'י פי טי מצחיק להגיד על זה, כי זה לא שאתה לפני חצי שנה, אבל הוא קצת אנכרוניסטי, כלומר אני חושב שהדבר הנכון זה לעשות את זה עם ג'י פי טי 4, ולא לנו את ה-API של ג'י פי טי 4, אנחנו יכולים לעשות את הרגולציה הזו. אני עדיין חושב שהוא יהיה כנראה משמעותי יותר טוב, ההימור שלי שהוא עדיין יותר טוב מהמודלים שעשו פיינטיון על הדבר הזה. עוד שאלות? לא, לא משהו להגיד, נראה לי שאלה בזה. טוב, אני מרגיש שגיד לי בחצי דקה, בגלל שהשתמשנו בכמה דומיינים, היינו יכולים לעשות את וריאציה של כמה כל דומיין יותר טוב. אז בואו כל המספרים כאן, ובגלל מה שמעניין כאן, זה שבדרך כלל ויקיפדיה נחשב כדאטה מאוד כתוב יומי, כי הוא מכיל המון ידע, והוא כתוב מאוד יפה וחמד וכן הלאה. דווקא המודל שהתאמן על גיק טיים, שזה עיתונות, שיש עליו משמעותית פחות ביקורת ממה שיש בויקיפדיה, כלומר פחות מומחים וכן הלאה, ויצר את המודל היותר טוב. ההשערה שלנו למה זה קורה, זה בגלל שהפסקאות בויקיפדיה, בגלל שהן כל כך מוקפדות, ובגלל שזה מאוד מסודר, יש להם סטרקצ'ר שהוא מאוד ספציפי, ולכן השונות של השפה שהמודל רואה יותר נמוכה, או כל התוצאות הזה נמוכת. זאת השאלה, זה הדבר האחרון שאני אסלם, יש את המודל המיומן שזה אנגל, שזה המודל הכי טוב, ואתם יכולים לעשות לבוטהאב שיש בגלל הדאטה סרטים, גם את המודל סקריפט שהשתמשנו בו, וגם את כל הסקריפטים שהשתמשנו בו לאבלואציה. נכנו כאן בגלל שוב, עבודת ולידציה שעשו כאן איתן מאוד מאוד מוקדלת, אז אם אתם רוצים לעשות דאטה בעברית, ובפרט אם אתם רוצים לעשות דאטה בעברית של שאלות ותשובות, שווה להסתכל עליו ושווה לדבר מילה. והדבר האחרון, יש לי מאמר, שבתקווה התפרסם באיזשהו כנס מתישהו, ואתם מוזמנים גם לתואר אם אתם רוצים לרגע מכל. אז אם יש עוד שאלות ואומרים את הדברים האלה, אני אשמח לענות עליהם, אם לא, אז אני אעביר את השרביט לליאור, וסליחה שהגבנו אותך. אז זה השארינג שלי. השאלה זה האם עשינו איזושהי ולידציה על מגוון שאלות, כלומר איזה מילות שאלה השתמשו. התשובה היא שהסתכלנו על זה ולא רוצה להתערב בזה, כלומר יש התפלגות שהיא לא מוסרית אבל היא קרובה להתפלגות המצרנית של השאלות האלה, או יש ייצוג טוב לכל סוגי השאלות, ולכן מה שאני אומר. כן. כשראית את התוצאות לפי חלוקה לדאטה סט של ויקיפדיה מול גיק טיים, אז נתת הסבר להבדלים בתוצאות בגלל הדאטה סט עצמו. אבל כשגלעד דיברה, אז נתתם תיוג לשאלה מה רמת השאלה, אולי זה גם תלוי בזה? אז השאלה טובה. אני לא חושב שהיו הבדלים לאיכותיות של השאלות בין ויקיפדיה לגיק טיים. אני לא זוכר אם בדקנו את זה, זו שאלה מעניינת. אני כן אגיד שהשאלות המועקבות, כאילו השאלות שדורשות אינפרנס, אחד, לא הכנסנו את זה לכאן, אבל זה שאלות שהמודל גם משמעותית פחות טוב, כלומר זה באמת יותר קשה המודל. בשתיים הם מאוד מעט, יש כאילו עשרות כאלה כל דבר. אני לא בטוח שגם יש להזיז את המחט, אבל זו שאלה לגיטימית ושווה להם טוב. תודה. טוב, אז תודה רבה לכם שהקשבתם לנו, ותודה רבה. תודה. היי, שלום לכולם, שמי לומר סנגל, קופיילר וסיטי-אי וכל מיני דברים, ואני רוצה לעשות את זה, מה שאנחנו עושים, ואיך אנחנו עושים את זה. בהתחלה אני מדבר על אותו, אחרי זה נראה לך נתונים, נמצאים, ועובד בין ימין על אותו חי של הכלים שלנו. שומעים גם אתכם עכשיו, לא, עכשיו. אוקיי, עכשיו שומעים אותי מלבד, אני מקווה, ואני לא יודע, אני מסתרם. אוקיי, כן, הייתי צריך ללחץ על זה קודם, עכשיו אני רואה כמה זה מלחיץ, אוקיי. כל הרבות היה, הוא הוקמה בשנת 2020,
בשם קוגניטי אגב, עשינו רברנדינג לא מזמן, קיבלנו מימון מהרשות לחדשנות דרך חממה בשם Labs 02, שהיא סאבסידרי של OurCloud, מי שמכיר, אחת הפלטפורמות, אני חושב שהשנייה, זה ה-VC השני בגודל בארץ, וגם השקעה נוספת מ-IT5